בשביל להצליח במוזיקה אנחנו צריכים שתהיה לנו אסטרטגיה מנצחת. לפני זה צריכים לדעת ולהבין מה זאת אומרת אסטרטגיה, מה פירוש המילה אסטרטגיה. אסטרטגיה זה בעצם תוכנית עבודה עם פעולות יישומיות לביצוע אחת אחרי השנייה, וגם דרך חשיבה. אסטרטגיה זה גם דרך חשיבה מסוימת שאני חושב בצורה מסוימת, כך שאם פתאום יש לי כל מיני מצבים או התקלות או דברים בדרך, אז הדרך חשיבה המסוימת הזאת מביאה אותי לפתרונות נכונים ולהמשיך בדרך ובפעולות הנכונות. אני אתן דוגמה. נאמר, יש לי אסטרטגיה מסוימת, סתם דוגמה, שלא משנה מה קורה לי בחיים, לא משנה איזה בלטם אני חוטף או כפה מהחיים אני חוטף או משהו לא צפוי, האסטרטגיה שלי שאני לא נותן לזה להשפיע עליי ואני אמשיך בפעולות. סוג של אסטרטגיה, סוג של החלטה. ולכן, אם אני החלטתי לעשות פעולות מסוימות, נגיד, האסטרטגיה שלי היא לעשות חצי שעה ביום פעולות של קידום, בשביל ליצור יותר קהל, יותר חשיפה, וחצי שעה ביום פעולות של פיתוח קול, תרגילים. ועכשיו מתקשרים אליי פתאום מהבנק, ויש לי בעיה בבנק, וצריכים אותי דחוף, והולכים להחזיר לי צ'קים. נגיד. אם האסטרטגיה שלי לא לתת לזה להשפיע עליי, אני עושה את השעה שתכננתי מראש, בלי לזוז ימינה, בלי לזוז שמאלה, בלי להיכנס לבאסו, בלי להיכנס לפאניקה, ואחרי שסיימתי לטפל בשעה הזאת, אחרי שסיימתי את מה שאני קבעתי כאסטרטגיה, אז אני מטפל בבעיה הנחוצה. צריך לטפל בזה, להתקשר לבנק, או לסדר את זה, או ללכת לבנק, אבל אני לא מפסיק לעשות את הפעולות שתכננתי לעשות, זה סוג של אסטרטגיה. אוקיי? אז זו בעצם אסטרטגיה, הגדרה של אסטרטגיה. עכשיו, שהבנו מה זה ההגדרה של אסטרטגיה, אז בוא נראה מה זה אסטרטגיה מנצחת. אסטרטגיה מנצחת זה בעצם סוג של פעולות שאני עושה, שאני רואה שמביאות לתוצאות חיוביות, ואז האסטרטגיה הזאת היא מנצחת. אוקיי? עכשיו, שמתי לב במהלך השנים שאני עובד ומקדם אמנים ויוצרים, שיש איזשהו משולש ש... אם מבינים אותו, זה, קראתי לו משולש ההצלחה, כי הוא מורכב משלוש נקודות, שכל אחת מהן משפיעה גם על השנייה, ואם יש את כל השלושה, זה יוצר הצלחה. ושלושת הנקודות הן, נקודה אחת היא כמובן כישרון. כישרון זה בעצם מה שיש לנו, מה שאלוהים נתן לנו, הכישרון שיש לנו. נקודה שנייה, זו עבודה קשה. זה בעצם העבודה שאנחנו צריכים להשקיע בשביל למצות את הכישרון. נקודה שלישית, זה ידע ניהולי. זה ידע, זה בעצם מה אנחנו עושים עם העבודה הקשה. מה אנחנו עושים בזמן העבודה הקשה בשביל למצות את הכישרון. שלושת הדברים האלה, שמתי לב שאם מישהו מצליח, יש לו קודם כל צריכה להיות לו מידה מסוימת לפחות של כישרון. והוא גם עובד קשה, כי לעולם זה לא מספיק רק הכישרון. לא יעזור כלום אם אתה לא עובד קשה, אבל גם לא יעזור כלום אם אתה לא עובד נכון. אם אתה עובד נכון וקשה, ובשילוב עם הכישרון באותו דבר שיש לך, אתה תחווה הצלחה, את תראי תוצאות, אתם תראו שפתאום דברים קורים. איפה שאין תוצאות, אין הצלחה, חסר לנו אחד או יותר מהשלושה. עכשיו, כל אחד יכול לקחת את זה גם לעצמו ולראות מה הכי חסר לו. אם אתה רוצה להיות זמר ואתה מזייף ברמות, לא נעים, אבל אפשר לטפל גם בזה. אז את מלוא תשומת הלב בעבודה קשה תשים בשביל לשפר את זה, לעשות פיתוח קול, אולי ללמוד לנגן על כלי מסוים. אם אתה כל הזמן בורח מהטונים, מאוד מאוד יעזור לנגן על כלי מסוים, אפילו ממש בצורה מאוד בסיסית, אבל אתה לא תברח מהטון כל הזמן. לא צריך להיות נגן, רק את הדברים המאוד מאוד בסיסיים, אפשר לשפר את זה. אם יש לך נגיד בעיה של קצב, כל הזמן את בורחת מהקצב, אפשר לשפר את זה גם על נגינה על כלי, אבל לשים את הדגש בדברים שקשורים לקצב על כלי. זה יכול להיות תרגילי קצב, זה יכול להיות ללמוד טיפה תרגילים של טופים, אפשר לעשות את זה תוך כדי נגינה גם על כלי, אבל בתרגילי קצב אפשר לשפר את הבעיה הזאת, וזה אנחנו בקטגוריה הראשונה, בלמעלה, במשולש של, של הכישרון. בסדר? אם יש לך בעיה שאתה פשוט אין לך קהל, יש לך כישרון, אתה באמת, מי ששומע אותך שר, וואו.
אבל אין קהל, אין ביקוש, אין הופעות, אתה כישרון אתה ובבית, ומקסימום אמא שלך שומעת אותך שם. אז צריך לעשות עבודה בנושא של איך ליצור קהל. צריך להבין איזה פעולות לעשות, אם צריך, צריך לקבל ידע, לרכוש את הידע הנכון, ולעשות את הפעולות. אם את חושבת שאם יהיה לך מחר מנהל אישי, וזה מה שיעשה אותך כוכבת, אז צריך לעשות פעולות איך לגרום לזה שמנהלים אישים ירצו לעבוד איתך. לחכות שזה יקרה, זה לא בדיוק הפעולה הנכונה. אוקיי? אז צריך ליישם את הדבר הזה, לעשות את העבודה עם הידע הנכון, שיביא לתוצאות הנכונות. לדוגמה, היה לי פעם לקוח שעבדתי איתו, והיה לו חלום באמת לעבוד רק במוזיקה. הוא אמר לי, רובי, תשמע, אני קם בבוקר, אני מתבאס, אני הולך לעבוד בסתם עבודות כאלה שאני לא בכלל, זה לא מה שאני רוצה לעשות בחיים. הוא רוצה רק להופיע. רק לזה, ובאמת, כישרון לא הייתה לו בעיה, כי הוא שר מצוין, בסדר, גם הוא מנגן יפה, הכל טוב, כותב שירים, אבל אין קהל, אין ביקוש. אז נתתי לו כלים וטיפים איך ליצור ביקוש, ואיך ליצור קהל, ולאט לאט, עם כל טיפ נוסף שהוא יישם, יצרנו יותר קהל ויותר ביקוש להופעות, והיום הוא עובד רק במוזיקה. אוקיי? אפשר ליישם את הטיפ הזה, ולקחת את זה לכל דבר שאנחנו עושים, לראות במה קודם כל אתם הכי חלשים, ואת זה, להשקיע בזה עבודה ולשפר. ואנחנו נלמד את הדבר הזה בצורה קצת יותר מורחבת, ועוד כמה טיפים אדירים שיוצרים אסטרטגיה מנצחת לאמן ויוצר, בשביל להגיע להצלחה ולתוצאות שהוא רוצה. זה יקרה בסדנה הקרובה, ביום שישי. מחכה לכם שם.